Oh, you keep telling you the tefillah. Yes, keyif mem ches. So simchelki, hey miyahishvei, so simchelki, miyahishvei beis hamedrash, vla miyahishvei kerunais, misiyasayerascho imuni saini, vaylam hazeh imuni saini, imuni saini buar mazeh, misiyayimuni. Lo ahilam habum, the egem, serascho yaimam, vulailum. Vafili buesi ye, hechra vachapirit sancho, la soik beize, ayesek, bishvil pano aso. Ayala sois. Sois eis emeluchu oi mas oi mahatum oi lin soya eis in esiyom chiyoitz buzet rachem ulai besoi shi eini shiga mishas osiyas amas oi mahatum vehu eisek oi tihiyye nim yeyes machshavti kshiru edviko micho ibesoi raschu Hakidosha Hamalibish Vyoisa Huasik Vihamasu Imaton Vloy Ahnis Pinimies Yestati Pinimies Dati Msak Hamasu Imaton Vieske Hoil Vloy Achne Yes Pinimies Dati Msak Hamasu Imaton Vieske Hamsak Hamasu Imaton Vieske Hoil Rakit Samovinis מחשבתי תעסק בי המסו עם האטון אבל בפנים יהיה שמח שרואה יהיה כושב ודובייק וחבבו וסרסכו הקדושו יסקי לעסק את המסו עם האטון במינו כדאי ילו אוי ויהיה ההן שלי צדק לא יחליף Oy vies klasse sa masse mate me mino gdahilo ni ye ha hen shle ye tzedek lo yachli flo yashan di biri li ay na va va ma fili bezvil kol khalul adi alamo ve si ye kol kavanusi yishas si ya sa masse maton man shem khavo vo in a mavan tayras kho kidai she ye khalas va vaik Besayra Vavahoidu Eliha boys bit stoko Elikaya mitzvah isachu Hakedai shahu Vavois Isa zakai Nila might be asik Iva maso imaton Eliha boys Mi asik atoin elishmo וסייה סירוסי היא קבע עם הלכתי יערי ואפילו משעס עשייה שמה לא בו בוכו אוי ואווה ואווה עשו אם אתם תהיה איקר כביע סטטיף מי אשמח שבתי וסייך התוירה ויהיו אבוידו למען שמחו לבד אוי ואווה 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 ואסלאמי תוי וסייה ימי תומיד בשבתי בבייסי יבלב אכתי ודרך איסך אז כעיני ויהו אמינו והביטוחו יין לה להידה אלי המין באמס כילוי וחויח יגבר איש כילוי ממויצו ימי מערוב ולא בו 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 ימי מדבר הורים כי הכל מיין חולו והד רק רצון חושן עסוק ויזה מעסו עם אתון בשביל פנוסו כדהי לבורעירה היי כדהי לבורעיר היי לבורעיר לבורעיר
ולהלויס כל הקדישויס והניצייצויס, הנפילין, מיים קאי הקליפויס. מיים קאי, מיים קאי, מיים קאי הקליפויס. לנסם אלי הורימם, ולחסוי ולשיבם, ולהתנומל מקוימו, נרח נח ונח ומיו ובומון אוי רחם אלי נימוך לי רחמים אוי רחם אלי נימוך לי רחמים חוי שי מחשו ואיס לבל ידח ממני נידח סיימו מכל החבירו וייצאו למלחומו שבכל איש שנצטו רייך שבכל איש שנצטו רייך לוצאיס ולאי לוצאיס לעסוק בעבוד אויס חיצוני אויס ואיסקי מסוי במתן וחי יוצא בוי שיהיה כל איסקייני ועשיוסייני ואמינו גדאי לו וגדישו וגדאי ישו ותוהבו ועברו ואיימו Ivyera, Ivyera, Ividvaikes kudoil, Serascho, Ivavoidoscho, Vifnimi yeyes machshavti. I be oi fenshi yeluni choyach, Levurai al yedehu emino akdoishu, Eskolani tsoi tsois, Shinofli veimkaya kripois. ואבוי נוי סייניו הורבים, ואבוי נבוי סייני, וגילגיל זה וגילגילי וחיירים משוי, גאי גבים איזית, ביואי נס, אוי ברוצוין רחם עולייני, נאמה השמחו. אוי כי אתו ידעיה, כי אין בו נכבו יחודס, ללחי מלחמו. אוי זבו ובוי, סלבו רעיר, אלא הויצי הניצוי, צויס מתחס יד, הקליפויס שכויבשים, ויועסרים אוי סבם, מסגה בריסקודויל, ילחליס. שמסעוררים לבוררום, אל הלויסום הם מסגורים, הם מסגברים יויסי ויויסי חס ושולים. היי מחמס זה ורח אולי ניה גודס. היי מושך אולי ניה שיבין, מכלולי ופרבובות. יין אי תוני יי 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 ידעיה אוי ישים דרך איך נסגב נגדם ואיך ללחמים הוהם על מילוני להישועיים כי אם הלווין ישמע שמיים ארינו ישמחום וארינו ישמוי הילו חיים לוני ליבו ארינו יסירי ויים נחמס לא יחמוי החסג מוגעין Hachsik mugay vitsino Vekimu biazirusi Vihurek chanis Iskoy likras loinfo Vububububoy Hemoy lenashti Ishi yusekhuni Vashi eni bahala yishi yoyz Shetiyah machshavti sumit vika vachu Vesuras chuafini biyes iskei Oyiski vavoyid Ois chitzani yoyz במלוך עם אסמת נמחי יויצאי, וסחזק בימין השליים הסומין, בפרט בייסי סימיוי אל צוינו לעסוק, וייסקאי חויל, שיסקאי בבייס חזק. עוז בימינו גדוי להו, מחזוק בייסי ויאת ברח מחו, וכוי חכו הגודוי, תיתן כויח לי, הוא אמינו הגדוי שו, שתבורי לסלקץ. Sale, is an assay visurim kala, ke yedi yeshois, I mechal hani, sai, sai, hanefi, he lies, shenafni vokaladunim, shibu aila, mi aim briasu aila, mada yoim, azer,
Vesalis and Asayo Sam, Vesachsay, Vesitnaim, Vesashivaim Lim Kaimam, Amukamashe Hoyusham, Olam Batkila, Vesesays Vieserov, Val Yidach Mimchunidach, Zakeni Racham Echohu Rabim, Lasik Vemasi Matin Memino, Vesiapnimi, Smachshav Taini, Viko Ikshiro, Vyatoido, Gamshasis Yasamasi Maton, Vaides of Niskash, that's in any Visishman. Shalain is turech the oilam levoi, luvoi, lizi liso de vedino. Shalain is turech levoi lifna lidea da yuhune, yeyeyeyeyim. Oiludin lifnaim kit bedin toiru, rakie komasu eni matu, imatu, neini beminu. Ichomishinasakim wem masi maton yisi, oive yeyeyeyeyetni, muni beminu behemes, veneda venuvein. Ahoy v'namin, shebuchal ha-masayim ma'atavon, v'nibash ta'yiru, v'yihiyah ha-masayim ma'atav, v'kishu tumid ala ta'yiru, b'yovin shloy nitzturech nisakin ha-masayim ma'aton, ayyidei hadin ta'yiru lifnei, hadayunim, ribayin o'shelay lam, v'yimalei mishaloy sayni, l'toyvu b'rachmim, v'yozrani v'zakehini, אלי לצייח המלחמו, זה היו אילום, על ידי התוידו, יהיו אמינו הקדושו, שמרינוי וכונאי נהרינוי, היי היי, אוי זה לי. אז אוי והושיעו לחלישי חויח, לחלישי דס, לחלישי עצר חמוני היום, לנצח מחומו כבדו כזויס בכלו הוא פהנים כאילו היו אוי ילה עדתני לבקה יש אילך היסחני לבקה יש אלי היסחני אהל עזר יוצא פיגומני המריבים אך לפונך עוניג לי כל תלים עוס לי בני שאוני בתיכם ונשון עם הכוחם של הצדיקים ועמיתים ועד נחם ופייג ושמחו נחם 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 ונשויכם פה סמינו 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 ועמיתים עליהם ישלחני אס יהובה איני הם ילוחמי בעדייני ואנחני נאילך חצאי צוי יסיים ואנחני נאילך חצאי אי צוי סיים הקדושויס ונדרוך בנסיבוי סיים ולנוסי מדבריהם יומן איסמויל Adonai Yigmoy Badi, Adonai Chaz Dechula Oilam, Masa Yidechu Al Teiref, Unu Adonai Yiyi Hoshiyunu, Unu Adonai Yatsnichunu, Oho Yadonai Hoshiyu Ahmelech Yanayni, Vyayim Kunayni, Yiyi Yiyi, Yiyi Lerutzen Yimnai Fei, Yiyi, Vyagin Libri Funecho, Adonai Tzili Vigayali Yomai Vyumem, Ina Nach Nachmot, Vilekif Memtes, Nanach, nachma, nachma, nachma. Chadaya Avraham, avadat Hashem. Ahoy, nanach, nachma, nachma, mimam. Nanach, nachma. Keep him test, p'nei, yeilai. Open Tachni, Vanatsa Yachne Eli, Yachunaini, Kiyuchid, Veyuni, Yuni, Pnei Eli, Vichunaini, Pnei Eli, Vichunaini. אוי פני אליי וכונני כי יוכיל ויוני יוני שוקרתי ואייה כציפוי בוי דייד על גוג ליבוני של אוילם ואוי מועדבר הבד יומיני אירעי ואין לי מכה ובד מונויס ממני אוי אין דוידש לנפשי וזועקתי אלך ורינו ימתי אטומחסי חלקי בידה צרחיים עקשיבו אל רינוסי כי דלוי סמיור הצלני מירוי דפי כי רמסי ממני וכי ימסי ממני לבוני שלא אלום ידע את הלימוס עצם הוא אמס וחובה עצמא אמס
Kurev the Koid of MS. At the body day as Kuramasasha Nasu, Imi Michal Yan Yahim. Mibu Miwaim Dimulai Michal Yan Bagashmis, Ibrahni, ye ye ye. Im Noel Yaki voice has for Shulaim. Midereh, ha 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 ye, Madonai Murabi Surai, Rabim Kumimulai. At the day of Hamimina Minyois. We keep him vasusais. If it is, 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 Bidi biavo hoi noi sahai. Oi vi oitzen peipiz en afshi. Ivi vil dati shi eshli mi meni biatzmi. Oi dhe mis gabri mi mis gurim bi bachol eis. Ha ha hoi. Oi ha meni ois yu akivim. Oi dhe mis gabri mi mis gurim bi bachol eis. Ha meni ois yu akivim. Mi kol bnei yu oilam. Hei na meni ois mi bnei habayis vi akroivim. Hei na meni ois mi shah bnei yu oilam. Oi me dibi ha ha shini. A day is Yamach like a shibuilam. I Yamach like a shini day is Yamach like a shibuilam. I'll make it as wemes la mito. ויחייך לשימו דם שבו אילם נמנוי אויסי מדרך ומס ושימו איפן בו אילם יהיה מי שיהיה היין קורייב היין רוחייק אז חזה יסדתי ומן הזכות תמיד ואייה דוי מבי עיניי כי לי אני יוחיד בו אילם כמו שנאמר אחד היו עברו הם ולא יש מקלו ולא יסתכל על שימניה אם יקב Oy malig, im isloit zaitz, ihoi ashim naim akev, im malig, im isloit zaitz, im valbel bu oilam, vlo yichal shim udam le valbel oisi, miderech wemes vihayushar, miderech wemes, miderech wemes, והיושר אפילו גדולים ממני וצדיקים כנגדי רק אז כאלה הסנאי בדרך הוא אמס כפי מה שנימד את סני מני עיריי על ידי רבי סייני הקדושים ואמיצים הויפה בנחל פייגן אנחנו נחלואן שריכם פה סבילים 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 עבור האמיצים אוי ואמס למיתוי והירוגי לא אמר בנפשי שאיני יודע כלו מה נעשה בו אוילם עם כל אחד ואחד רק אני בסימי אליך בדרך הוא אמס. כפי מדרגוסי כאשר נימד את צעני, על ידי בחינה יצרי ככו, הוא אמיתי. על ידי... על ידי... אוי רק אני בשימי אלך בדרך הוא אמס כפי מדרי גוסי כאשר למדתני על ידי בחיריי צרי ככה הוא אמיתים שם נקינס הוא אמס שבחלו אילום שבחלו אילום אוי סבב נחם פייג וסמכו נחם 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 ורצה יין שהיא נגד רצוינם שהיא רצוין חו באמץ ואפילו כשיהיה ההכרח
Nisbu'aid im b'nai u'udam. In a daber imu'em. Hai b'milai dishmayo. Hai b'milai dyalmo. Afo p'chein lo yival vel dati minu emers. Minu emers na mitzai klo. Yes, the kind of is Nishaku, Mikrishakusiv, give me a milibash moyum, Vim Hulai Hufats, the Wurz. Oh, ye little son in my fay. The Agani be the Funecha. I did not see the Goyale Chazak. Nanach, nachman, meuman. Nanach, nachman, meuman. Nanach, nachman, meuman. Nanach, nachman. Nachman meyuman, nana. Lo yistagal shim deya, v'rutzon shine grutzonim shirutzon chub emes. Nachman meyuman, nana. Nachman meyuman, nana. Nachman meyuman, ana. Nachman meyuman, ana. Zachti v'ana tzehiyach, gomati v'eg moir, ani nuhor hamitaheir. Hamit mikol aktume aksumim nitzachti v'anatzeach k'matev u'egmoyim ani nuhor amitzahayim mikol aksumim ani ish pelev v'nishmosi Pele godoil Chidesh Kumahini Loi hayu Meyelon Hani Ish pele Vavavava Vinish mahusi Pele godoil Chidesh Kumahini Loi hayu Meyelon Ani tzachti v'anatzeach G'matev u'eg mo'in Ani nuhor ha'mitzahim Mikal aksumeyim Ani tzachti v'anatzeach